חופי הכנרת כולם בטוחים לרחצה, פתוחים לציבור, לשחייה, לבילוי, ואנחנו כמובן תושבי האזור גם שותים מהם כל הזמן גם עכשיו. האירוע המדובר כולו מסתכם בפארק המים חוף גיא. על פי ההבנה שלנו והמידע שמספק משרד הבריאות, כל מי שלחו במחלה, פגשו את האמבה הזאת, הכל קרה בפארק המים חוף גיא, ולכן חופי הכנרת בטוחים לחלוטין.